סבבה, אז שלום לכולם. אני רוצה לדבר קצת על סימולציות לאנשים שקצת פחות מרגישים בנושא של מתמטיקה. אז אני מיקי טבקה, מי שלא מכיר, מוזמנים לדבר עליה אחרי זה למה 353 ומה זה הסולושנס, ובואו נתחיל. אז בואו נגיד שיש לכם איזושהי בעיה בעבודה שהיא איזושהי בעיה של מידע, ואתם רוצים להתחיל לפתור אותה בכלים של מה שנקרא Data Science. מעניין אתכם ככה להיכנס, יש לכם לוגים של דברים, יש לכם מידע שהגיע מלקוחות, לא משנה מה, ואתם אומרים, טוב, מעניין אותי לחקור את הנושא הזה, ואז כמו המפתחים הטובים שאתם, אתם הולכים לאינטרנט ושואלים כמה שאלות, ובתמורה האינטרנט מתחיל לזרוק עליכם כל מיני נוסחאות של של נוסחאות בייס ושל זיסקורס ושל אנטרופי וכל מיני דברים כאלה, ובנוסף הוא גם עורם לכם את כל האלף בית היווני על השולחן, ואתם מסתכלים על כל הזרים בסדר ומחכים לזה דאטה סיינטיסט עם דוקטורט בנושא, ואומרים טוב ניתן להם שהם יטפלו בזה במקום לגשת למידע ולעבוד בעצמכם. ומה שאני רוצה בגדול להראות היום זה אם אתם יכולים לכתוב לולאת פור, אז אתם יכולים לעשות את הדברים האלה לבד, ואתם לא צריכים ידע מתמטי מעבר לכמה דברים בסיסיים של, בוא נגיד על כיתה זין, ככה פלוס מינוס, אני יודע שלבני זה בעייתי, אבל כל השאר אמורים להיות בסדר, ולא יותר מזה. אז והדבר השני שאתם צריכים בגדול, אנחנו הולכים לעשות סימולציות. סימולציות זה בעצם משהו שאתם מדמים את הדבר האמיתי קורה הרבה הרבה פעמים, ואז סוכמים ומגלים איזושהי תובנה לגבי מה שקורה. ולכן מה שאנחנו צריכים זה איזשהו מודול של רנדומליות, וזה הכל. אז מה שאני הולך לעשות, אני הולך להציג פה כמה בעיות, ככל שהזמן ירשה. כל בעיה אני אציג את הבעיה, אחרי זה אני אציג את הפתרון בקוד, אני אריץ אותה, אני גם אשאל אתכם מה אתם חושבים שהפתרון לבעיה, ואחד הדברים הנורא נחמדים בקטע הזה, זה מראה לנו כמה אנחנו בתור אנשים גרועים באינטואיציה לגבי סימולציות או לגבי דברים שקורים הרבה מאוד כאן. וזהו, ועל כל דבר כמובן אתם מוזמנים לשאול שאלות, לאתגר אותי במה שאנחנו הולכים. אז מה אנחנו הולכים לדבר? אנחנו הולכים למצוא איפה המקום הכי טוב לשים את הבתים שלכם במשחק של קטן. אנחנו הולכים לחשב את פאי, אנחנו הולכים לחשב מה הסיכוי שמכל כמות האנשים שיש פה, יש שני אנשים שיש להם את אותו יום הולדת בשנה. אנחנו הולכים לראות, בהינתן העובדה שאיזו בדיקה יחזירה לכם שאתם באמת, שאתם חולים, מה הסיכוי שאתם באמת חולים, ובסוף אנחנו הולכים לדבר על איזים. אז בואו נתחיל במשחק של קטן. כן, המשחק של קטן, מי שלא מכיר, זה איזשהו משחק לוח כזה, שאתם שמים בתים ליד כל מיני המעוינים האלה, הטיילים, וליד כל טייל, כמו שאתם רואים, יש מספר. ובמהלך המשחק, מה שכל משתתף עושה, הוא זורק שתי קוביות, ואם המספר שיצא בשתי הקוביות מתאים לאחד הטיילים האלה שבית שלו נמצא ליד, הוא מקבל את המשאבים שנמצאים שם, עצים, כבשים וכן הלאה וכן. אז השאלה היא כמובן, על איזה מספרים שווה לנו לשבת. כן? אז בואו נסתכל. אז זאת היא הסימולציה הראשונה שבעצם עושים. אז בהתחלה אנחנו מגדירים בעצם גלגול של קובייה. גלגול של קובייה, אנחנו לוקחים מהמודול של רנדום, שתחזיר לי אינטיג'ר בין 1 ל-6. זה מה שקורה. ואז אנחנו אומרים, אוקיי, בוא נעשה 10,000 סיבובים, סליחה, מיליון סיבובים, נעשה שני דייס רולס, נחשב את הערך שלהם ביחד, ובסופו של דבר נדפיס את הקאונטר. ונעדכן את הקאונטר של הערך הזה שיצא עכשיו. ואז אנחנו בעצם מיליון פעמים זורקים שתי קוביות, סופרים כמה יצא, כמה יצא, כמה יצא, ובסוף אנחנו עוברים על כל המספרים האפשריים, שזה בין 2 ל-12, וריינג' הוא חצי פתוח, זאת אומרת זה לא כולל 13, בניגוד לרנינט בשורה 9 שהוא תחום סגור, אנחנו מקבלים גם את 1 וגם את 6. אנחנו מחשבים מה האחוז, או מה החלק היחסי של כמה שקיבלנו את המספר הזה מסך כל
מספרים, ומדפיסים את זה לאן אתם. כן, ואז שאנחנו מריצים את זה, אנחנו מקבלים שבאופן לא מפתיע, כן, הכי כדאי לשבת על המספר 7, ומה הבעיה פה? מי משחק קטן? אז בקטן אין 7. אז הכי קרוב לנו זה המספרים 6 ו-8 שהם הכי טובים, וככל שהמספרים מתרחקים לקצוות, אנחנו רואים פחות ועוד. שאלות. מה זה? אתה רואה פה בעצם פעמון. נכון, זה בעצם עקומת פעמון, ובגדול מי שמחשב את זה סטטיסטית יכול להגיד, אוקיי, מה כל הצירופים שאני אקבל אחד, כמה צירופים כאלה יש וכמה צירופים כאלה יש, ויגיע בסופו של דבר לאותו סיפור, אבל אנחנו בתור אנשים עצלנים, יש לנו מחשב שיודע לעשות את זה, אז אנחנו נותנים לו לעשות את זה. אוקיי, אז זה סימולציה אחת יחסית פשוטה. הדוגמה השנייה היא, אנחנו הולכים לחשב את פאי. א', אנחנו כבר יודעים את הערך של פאי, נכון? אבל זה דוגמה להראות איך, עם קצת חשיבה מחוץ לקופסה, עם שימוש בקופסה, אנחנו יכולים להגיע לפתור דברים בסימולציות שבאופן טבעי אנחנו לא חושבים שסימולציה זה כלי מתאים. אז מה הרעיון? הרעיון הוא שאנחנו לוקחים מעגל עם רדיוס של 1. והשטח של הרדיוס הזה מה הוא? שטח של הריבוע. לא, של המעגל. פאי 4 ריבוע. נכון, פאי 4 ריבוע, והיות ו-R הוא 1, שהמעגל הוא פאי, נכון. עכשיו אנחנו לוקחים בעצם רק את הריבוע שנמצא לנו בצד הימני מלמעלה. השטח של החתיכת מעגל שנמצאת שם היא רבע פאי. והשטח של כל העיגול, של כל הריבוע מימין למעלה, הוא? 1. 1, נכון. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו בעצם הולכים להגריל מלא נקודות אקראיות, ולראות איזה מהם נפלות בתוך המעגל ואיזה מחוץ למעגל, והיחס בין הנקודות הירוקות לסך כל הנקודות, זה רבע מפאי. אנחנו נכפיל את זה ב-4, נקבל את פאי. כן, אז אני מת על השם של הקובץ הזה, שזה פאי נקודה פאי. אז אנחנו מרנדום לוקחים מה שנקרא uniform distribution, זאת אומרת, תן לנו משהו בין הסתברות אחידה בין 0 ל-1, או בין מספרים שאומרים לו, הרדיוס הוא 1, ומספר האיטרציות שאנחנו הולכים לרוץ הוא 100 מיליון הפעם, זה דורש הרבה איטרציות בשביל להגיע לדיוק לא רע, ומספר הפעמים שאנחנו נפלנו בתוך הריבוע, אני מתחיל אותו ל-0, זה ה-inner הזה, ואז x ו-y זה שתי, זה ה-x וה-y שאני בוחר בצורה אקראית, ואני בודק האם זה נופל בתוך הריבוע, האם מי שמכיר את המשפט הזה של פיתגורס, אז אני מגדיל את כמות הנקודות שנפלו בתוך הריבוע. בסופו של דבר, הרשיו זה כמה נקודות נפלו בתוך חלקי סך כל הנקודות, ו... מכפילים ב-4, לקבל את פאי. וזה קצת לוקח זמן לרוץ, בכל זאת 100 מיליון ריצות, אבל 3.141, ופה אנחנו כבר מתחילים לזלוג, אבל עדיין קירוב לא רע של פאי בצורה הזאת. אם תריץ את פאי נקודה פאי עם פאי פאי, תראות יותר מהר. אנחנו נדבר על זה בסוף, כן, לגמרי. למען האמת, אם אני אריץ את זה עם פייתון, זה ירוץ יותר לאט, כרגע אני אריץ את זה עם פייתון. שאלות לגבי זה. עכשיו תחשבו שבגדול, אם אתם קצת עושים לזה הכללה וקצת יותר זהירות, אתם יכולים גם לחשב אינטגרלים, שטח שנמצא מתחת לגרף מסוים, שוב, בשיטות כאלה, בקירוב לא רע בכלל, בלי לעשות את כל ה... קטע של חישוב אינטגרלים שאני עד היום לא לגמרי מכיר אותו כמו שצריך. אוקיי, אז ימי הולדת. השאלה הנשאלת היא, וזה נקרא, לפעמים קוראים לזה the birthday paradox או the birthday problem, זה בהינתן קבוצה של אנשים בגודל מסוים, מה הסיכוי שלשני אנשים יש את אותו יום הולדת? מישהו אמר לי, כן, שהיום החיים שלנו בזום מאוד מזכירים את התמונה הזאת מהחבובות, כי
ככה אנחנו קצת דומים למה שקורה שם. אז בואו גם נמדל את זה. אני ובני הזקנים. אז יום הולדת זה לא כולל שנה, אלא תאריך שלנו. אתה זקן אתה? אז מה שאנחנו עושים, אנחנו נגדיר את הימי הולדת התאריכים בשנה בעצם כמו ימים מתחילת השנה. כן, אנחנו נגדיל, נגדיל מספר בין 1-365, במקום לבחור תאריך ספציפי, וזה הקטע של למדל בעיות בצורה שהיא קצת יותר נוחה לנו לעבודה. ואנחנו נגדיר פונקציה שבודקת האם יש לנו דופליקט בגרופ בגודל מסוים. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מגדירים סט של יום הולדת שיש בקבוצה, מגרילים איזשהו יום הולדת, אם הוא כבר נמצא בקבוצה, סבבה, אם לא, אנחנו מוסיפים אותו לקבוצה ומגרילים את הבא בתור, ובסופו של דבר, אם אין לנו אף דופליקט, אנחנו מחזירים פוס. סבבה, אז מה שאנחנו מגדירים עכשיו, שמספר הסימולציות שאנחנו נריץ הוא מיליון, אנחנו הולכים לבדוק את זה עבור קבוצה של 23 אנשים, ודופס זה כמות הדופליקציות שאנחנו מוצאים, וזה כרגע אפס. ושוב, אנחנו רצים עבור ריינג של N, ואם יש דופליקט, אז אנחנו עושים דופליקט, בסוף מחליטים מה היה מספר הדופליקט חלקי מספר הגרופ, ומדפיסים. ניחושים, מה היה התוצאה? קבוצה של 23 איש, לפחות שני אנשים עם אותו יום הולדת. 365 חלקי 23, או הפוך, סליחה. כן, אז זהו, אז לחשב את זה מתמטית, אפשר לעשות את החשבון הזה, ובגדול אומרים שאם רוצים קבוצה בלי אנשים שיש להם דופליקט, אז הראשון יכול לבחור מתוך 365, לשני יש מתוך 364 יום וכן הלאה וכן הלאה, ועושים את המכפלות ומגיעים, אבל שוב, הדבר הזה יותר קל לנו לכתוב, ולי גם אישית יותר קל להבין. אני אגיד את הניחושים של אנשים נחשים בצ'אט, מישהו ניחש 0.5, קרוב ל-1 ו-0.03. כן, אז הניחוש שהאחוז הוא 0, זה 50%, זאת אומרת 51% בעצם, שבקבוצה של 23 אנשים יהיו שני אנשים עם אותה יום הולדת, אם אחרי זה גבור רוצה לעשות מגבית ימי הולדת ולראות מה מצבנו פה, אז זה גם אפשרי, אבל... זה חשבון, ופה אתם יכולים להשליך את זה קצת לבעיות שיש לכם, עם בקטים של האשים ועוד כל מיני דברים כאלה, לראות אם יש לכם התנגשויות, הש קוליז'נס, כל מיני סטטיסטיקות שיש להם גם יישומים שיכולים לבוא אליכם ולעשות את זה. אבל יש פה בעיה, כן? אנחנו הנחנו הנחה ש... הסיכוי שבן אדם נולד ביום מסוים בשנה הוא אותו סיכוי לכולם, כן? וכמו שאנחנו יודעים או לא יודעים, זה לא בדיוק נכון. אם מסתכלים על הסתברויות של מה הסיכוי שתיוולדו ביום מסוים בשנה, אז זה מאיזשהו סנזוס של ארצות הברית בין 1994 ל-2014, הוא פשוט ספר לידות בכל יום בשנה, ונתן, ומסתכלים על זה, אז כמובן שבדוגמה פברואר 29 הוא תאריך מאוד בעייתי, כן, זה פעם בארבע שנים בכל מקרה, אז זה לא בדיוק נכון, הסטטיסטיקה שאנחנו עושים, וזה מה שאנחנו מדברים על מודלים, זה האמרה פה של ג'ורג' בוקס למעלה, שכל המודלים הם לא נכונים, זאת אומרת, אנחנו עושים איזושהי הפשטה של העולם, אבל חלקם הם... שימושים, הם יוספול. והרבה פעמים אתם תעשו איזושהי סימולציה כזאת מתוך כל מיני הנחות שאתם אומרים, בסדר, אנחנו קצת מעגלים פה ואנחנו לא בדיוק יודעים את ההתפתגות פה, וזה בסדר, וזה עדיין ייתן לכם תוצאות שהן עדיין שימושיות, למרות שהן לא בהכרח נכונות על, על המילימטר או על הדקה. ובגדול, אם תסתכלו בריפו, אני אכתוב לכם אחרי זה איפה הריפו של הקוד, יש שם גם סימולציה שעושה את זה עם מה שנקרא התפלגות, עם הסתברויות שקולות, זאת אומרת, נתתי משקלים לכל יום בשנה לפי
הקבצי CSV שיש לו פה ב, בריפוזיטורי שלו, וזה לא יוצא כל כך שונה. זה ממש יוצא בערך אותו דבר. אז זה נותן לפחות את האינטואיציה לקבל דברים. קראיתם פה, הניחושים של אנשים היו מאוד שונים, בין כמעט 100% לבין 0.03%, וכשאני עושה את החידה הזאת, בדרך כלל רוב האנשים נחשים סיכוי הרבה יותר נמוך מחצי. וכמובן שתמיד שווה אחרי זה לבוא למישהו שקצת מבין יותר במתמטיקה, ולראות שבאמת התוצאות שלכם הגיוניות, ולא אתם לגמרי באיזשהו אאוט לגמרי. אוקיי, אז פה זה שאלה מספר שנקרא Fooled by Randomness של נאסים טלב. אני אישית מאוד אוהב את טלב, הוא חוקר אקראיות המון המון שנים, הוא גם שם את הכסף איפה שהדעות שלו, ועושה לא מעט כסף בשוקי המסחר בכל מיני מקומות. והשאלה שהוא שואל בספר, זה בהנחה שיש לנו איזשהו מבדק, שיש לו מה שנקרא 5% false positives, עבור מחלה מסוימת, והמחלה, אנחנו יודעים שאחד מכל 1,000 באוכלוסייה חולה בה. אומרים, אוקיי, הגיע חולה, עשינו לו את הבדיקה והוא יצא חיובי, מה הסיכוי שהוא באמת חולה במחלה? עכשיו, תחשבו רגע על הדבר הזה, תנסו לחשוב בראש מה אתם חושבים שהסיכוי שיהיה. כשאנחנו מדברים על, מי שלא מכיר את המונח של false positives, אז כשאנחנו מדברים על מה שנקרא classification, זאת אומרת, יש לי איזשהו אלגוריתם שצריך לנבא אם מישהו חולה או לא חולה, אז אנחנו מסתכלים על מה שנמצא בצד שמאל למעלה, זה מה שנקרא true positive, זאת אומרת, הבן אדם הוא חולה, ואני אמרתי שהוא חולה והוא באמת חולה. ומה שאנחנו מדברים עליו זה מה שנמצא מצד ימין למעלה, שזה ה-false negative, זאת אומרת, false positive, אנחנו מדברים על השמאל למטה, זאת אומרת, מישהו שאמרתי שהוא חולה, אבל הוא באמת בריא. זאת אומרת, טעיתי, ויש גם את ההפכים של זה, שזה ה-false negative ו-true negative. הדבר הזה קוראים לו בגדול confusion matrix, ואפשר ליצור ממנו כל מיני מטריקות או מדדים לאיך משהו שנקרא classifier עובד בעצם. השאלה מה חשוב לנו יותר, האם חשוב לנו להיות יותר, בדיוק יותר גבוה או לתפוס יותר מקרים, כל אחד מהדברים האלה, יש פה כל מיני חשבונות, כולל שילובים ואיפה אנסקורס וכל מיני דברים כאלה. אוקיי, אז בואו נראה את הקוד הזה שהוא קצת יותר. האימור שלי לסיכוי זה פחות מ-50%. אוקיי. פחות מ-50%. סבב. אז מה אנחנו הולכים לעשות? אנחנו הולכים להגדיר פונקציה שנקראת אחד מי, שבודקת, שאומרת מה ההסתברות, שאומרת שתיתן לי משהו נכון, או איזשהו אירוע, אחד מתוך X מקרים, מתוך N מקרים. זאת אומרת שאני רוצה שפעם, שאני קורא ל-one in, לדוגמה, one in 100, אז כל 100 פעמים במצטבר אני אקבל true, ורוב הפעמים האחרות אני אקבל false. והדרך שאני עושה את זה היא יחסית פשוטה. אני אומר, תגריל מספר בין 1 ל-n, ותגיד לי אם הוא שווה ל-1 או לא. זאת אומרת, יכלתי להגיד, השווה מצד ימין יכול להיות כל מספר אחר גם כן, כן? כל עוד הוא בין 1 ל-n. אבל זה נגיד נכון, אחד מ-n פעמים. ועכשיו אני מגדיר פונקציה של דיאגנוזה, של מה קורה. אז הדיאגנוזה תלויה באם בן אדם חולה או לא. אם בן אדם חולה, אנחנו אומרים שהמבחן שלנו הוא 100% נכון. זאת אומרת, ברגע שבן אדם חולה, גם הטסט הזה יגיד שהוא חולה. אם הבן אדם לא חולה, זאת אומרת, אם הוא בריא, אז יש לנו סיכוי של 5%, שזה 1 מ-20, שהבן אדם גם כן יקבל תוצאה שהוא חיובי. זה הפולס פוזיטיב שלנו. אוקיי? ועכשיו אנחנו מריצים בעצם את הסימולציה. אנחנו אומרים כמה יש לנו אנשים שהם חולים, וכמה אנשים שעשינו להם דיאגנוזה בתור חולים. מריצים את זה מיליון פעמים. בוחרים בן אדם אחד מהאוכלוסייה. איזשהו בן אדם אקראי מהאוכלוסייה של המדינה, בוחרים אותו. אנחנו יודעים, יש סיכוי של 1 ל-1,000 שהגרלנו מישהו שהוא חולה. אז אם הבן אדם חולה, אז מספר החולים אנחנו מגדילים אותו באחד.
ואחרי זה אנחנו מריצים את הפונקציה, מריצים עליו בעצם את, את המבחן הזה, את הטסט הזה של בדיקה אם הוא חולה או לא, ואם הטסט מחזיר חיובי, אז אנחנו מגדירים גם את מספר החיובי. בסופו של דבר אנחנו אומרים, אוקיי, מה מספר האלה שהם באמת חולים, לעומת מה מספר האנשים שהגדרנו אותם בתור חולים. זאת אומרת, זה הסיכוי שלי להיות באמת חולה. כן, כשאנחנו מריצים את זה, אנחנו מגלים שהסיכוי שלכם הוא 2%. כן, זאת אומרת, יש לכם, בהינתן המבחן הזה שהוא צודק ב-95%, ועדיין טועה ב-5%, למרות זאת, למרות שהמבחן אומר לכם שאתם חולים, עדיין הסיכוי שלכם להיות באמת חולים הוא אך ורק 2%. שלרוב האנשים, האינטואיציה הזאת היא לא ממש עובדת, ושאתם באים לבדוק את זה, והקטע הוא שטלב בספר שלו עשה את זה לרופאים, ורוב הרופאים טעו. רוב הרופאים היו באזור, אמרו ש-95% מדויק, אז 95% סיכוי שהבן אדם חולה. תחשבו על ההשלכות שיש לזה, לרופאים שנותנים טיפולים לאנשים, שלפעמים טיפולים שיש בהם סיכון בפני עצמם, זה בעייתי. החינוך הזה להבין שאנחנו גרועים מאוד בסטטיסטיקה, אבל בכלים מאוד פשוטים כאלה אפשר לפתור אותה, לפי דעתי זה משהו שהוא מאוד מעניין ומאוד חשוב. שאלות לגבי זה? או שאני מסביר אותו או שלא הבנתם כלום? מהכלים. זה באמת נשמע נמוך. תראה, אם תחשב על זה ככה, בוא נגיד שאם לא היה את המבחן, והיית מקבל בן אדם, מה הסיכוי שלו להיות חולה? 50%. לא, 1 ל-1,000. בהקשר הזה כן, 1 ל-1,000. אז ברגע שהסיכוי להיות חולה הוא 1 ל-1,000, זה לא יכול להיות הרבה יותר מדי כמה שהמבחן הזה עוזר. זאת אומרת, המבחן הזה טועה, אבל הטעות שלו צריכה לעשות את האופסט של ה-1 ל-1,000, שזה מקרי לגמרי, ולכן זה האינטואיציה פחות או יותר. תשחק קצת אחרי זה על נייר, אתה אולי גם תראה את החשבון. אבל הנקודה של כל הסימולציות זה בדיוק הקטע הזה, של להגיד שלא צריך לדעת עמוק סטטיסטיקה, ולא צריך להבין יותר מדי דברים, צריך לכתוב קוד. והקוד הזה, אני חושב שרובנו מבינים את ההיגיון שמאחורי הקוד, ויש פה כמה פורלופים ושתי פונקציות, וזהו. אין פה הרבה יותר טובים. וזה בדיוק הנקודה שלא צריכים לעשות כל הסטטיסטיקה של הסתברות והסתברות, שבאים להוכיח את זה, מרחכים את זה עם נוסחת בייז ועוד כל מיני דברים. לא מעניין. תכתבו סימולציה, תריצו. אני חושב שגם חלק מהעניין פה זה בגלל שהאחוזים פה הם כאילו לא סטנדרטיים במרכאות, כאילו, מן הסתם זה קורה גם בעולם האמיתי הדברים האלה, אבל ה5% סיכוי לטעות הוא הרבה יותר גבוה מהסיכוי להצלחה בעצם. כן. אז מבלבל את רוב האנשים מבחינה אינטואיטיבית. גם אני פעם ראשונה שראיתי את השאלה הזאת, אמרתי, אתה יודע, משהו פה לא מסתדר, אבל ברגע שאתה חושב על זה, אתה מבין שבעצם הסטטיסטיקה פה זה לא מה שאתה רגיל במרכאות. לא יודע איך לקרוא לזה. נכון. אחד הדברים, דרך אגב, גם מה שטלב אומר בספר שלו, שהוא עובד המון שנים עם סטטיסטיקה, הוא למד אצל גדולי המתמטיקאים, הוא נחשב מתמטיקאי לא קטן בפני עצמו, הוא אומר, עדיין הדבר הכי קשה שלי זה להיפטר מהאינטואיציה האישית שבאה ואני רואה מספרים, ומשהו הראש לי אומר, ולהתעלם מזה ממש ללכת למתמטיקה או לסימולציה, ולהוציא דברים החוצה. כי בדרך כלל האינטואיציה שלנו, כי המוח שלנו והדברים שאנחנו רגילים, הם עובדים על בדרך כלל דברים קטנים. על מספרים קטנים, על דברים שקורים פעם אחת, פעמיים, המוח שלנו לא מכוות לדברים האלה. ולכן, סימולציות זה כלי שלפי דעתי הוא ממש פשוט ועוזר לנו, ואם אחרי זה אתם מגלים את התוצאות של הסימולציה ונראה לכם נורא מוזרות, עכשיו, יאללה, תחקרו, תבואו, תתפסו איזה, יש לי חבר תורן שלמה יונה, אני תופס אותו באוזן, יאללה, שב תסביר לי שאני צודק ומה זה, והוא... הוא כבר יודע את העבודה. זה מה שהוא עושה כבר 20 שנה. אז דבר אחרון שאנחנו נדבר עליו נקרא The Monty Hall Problem.
וזה בעיה שאם תגגלו אותה, אתם תמצאו דיונים אינסופיים על הבעיה הזאת ועל מה שקורה איתה וכמה היא נכונה ולא נכונה. ואם כבר דיברנו על משהו עם אינטואיציה שהורס לנו, אז בואו נדבר. אז הסיפור כזה, יש לכם משחק. בהתחלת המשחק יש שלוש דלתות סגורות, ואומרים לכם, תקשיבו, מאחורי אחת הדלתות יש איזה מרסדס מפוארת, ומאחורי שתי דלתות יש איזים. והנחת העבודה היא שאתם רוצים את המרסדס ולא את האיזים, אומרים לכם, תבחרו דלת, בבקשה. אתם בוחרים דלת. ועכשיו, מה שהמנחה, או זה שעושה לכם את המבחן, הוא בא, הולך ופותח דלת אחת, ומראה לכם את הדלת הזאת, יש מאחוריה איזה. ואז הוא שואל אתכם, יש לכם אופציה. האם אתם רוצים להישאר עם הדלת שבחרתם, או שאתם רוצים להחליף דלת? והשאלה היא, מה אתם צריכים לעשות? האם אתם רוצים להישאר בדלת שאתם בחרתם ראשונים, או אחרי שאתם ראיתם דלת שיש בעיה, אז אתם רוצים להחליף עכשיו דלת? החליף. הוא עושה את זה בכל מקרה, גם אם... מה? לא, אתם בחרתם דלת, עכשיו, אם בחרתם עז, אז יש לו דלת אחת רק שהוא יכול לפתוח, אם בחרתם מכונית, אז אחת משתי דלתות הוא יכול לפתוח, אבל אתם לא יודעים מה קורה שם. זאת אומרת, הוא בכל מקרה פותח, הוא מראה לכם... בכל מקרה הוא פותח דלת. הוא בוטח אחת הדלתות שאתם לא בחרתם, ומראה לכם שמאחוריה יש איזה. ואני חושב גם שזה עובד בכל מקרה, כלומר, גם אם הוא יודע וגם אם הוא לא יודע איפה המרצדס נמצא. כל עוד הוא פשוט פותח דלת עם איזה. כן, הוא פותח לכם דלת עם איזה. כן, אז הסימולציה הזאת היא נקראת מונטי פאי, שזה גם שם טוב. אז איך זה עובד? דלת אקראית, כן, תבחר לי מספר בין 1 ל-3. ועכשיו אני אומר, אני רוצה לבדוק כמה פעמים האסטרטגיה של להישאר מנצחת את המשחק. אוקיי? עכשיו, אתם צריכים להבין שבגדול, אם האסטרטגיה של להישאר בדלת שלי ניצחה את המשחק, זאת אומרת שהאסטרטגיה של לעבור דלת הפסידה, ומצד שני, אם האסטרטגיה של להישאר בדלת שלי הפסידה במשחק, אם הייתי עובר דלת הייתי מנצח, כי חייב להיות שם אוטו. לא איזה. נכון? אז איך אני עושה את הסימולציה? אני אומר ככה, תבחר דלת אקראית אחת שהיא הדלת של המכונית, ותבחר דלת אקראית אחת שבה שאותה משתמש בך. זה השני המספרים. ואז אם המשתמש בחר באותה דלת שיש בה את האוטו, אז האסטרטגיה של להישאר, של לא לעבור דלת, היא הזאת שניצחה. אחרת האסטרטגיה השנייה ניצחה. ואז אנחנו עושים פשוט את הדבר הזה. אנחנו רצים מיליון משחקים, אומרים, מתחילים את מספר פעמים שכל אחד ניצח, ואז אם האסטרטגיה של סטיי ניצחה, אנחנו אומרים סטיי, אם האסטרטגיה של סוויץ' ניצחה, אנחנו מגדילים את הקאונטר של סוויץ'ינג, בסוף מחשבים את האחוזים שלהם מסך הכל, ומדפיסים את האחוזים. חצי. אז בי פאר שווה לכם לעבור דלת. פי שתיים יותר, מנצחים בו. עכשיו, זה לגמרי, לגמרי לא אינטואיטיבי, זה לגמרי לא ברור למה, איך זה משפיע על זה שמגדלים לי דלת שלא קשורה למשחק, אבל זה גם מוכח סטטיסטית, וגם, הרגע הוכחתי לכם, אז זה לגמרי, לגמרי לא אינטואיטיבי, ושוב, כמה שזה לא אינטואיטיבי, הסימולציה עצמה, הקוד שלו הוא ממש פשוט, כן, אין פה לוגיקה מאוד מאוד מסובכת, יש פה, שוב, פורלופ ואיפים ו... בזה נגמר הסוף. אבל יכול להיות שאולי משהו פה בחישוב לא בסדר. זה מגובה בתיאוריה. זה מגובה סטטיסטית. זה מגובה בתיאוריה. האחוזים בדיוק מסתדרים על 1 מ-3. נכון. כי זה בחירה של 1 מ-3 דלתות. נכון, אז אני אומר כאילו... כן, אבל בגדול... שיהיה שונה אם תחליף דלת אם זה 1 מ-3. זה לגמרי נוגד לאינטואיציה, אני מסכים איתך. זאת אומרת, למה להזזל זה שאני אחליף דלת, אמור לשפר את המצב, אבל זה ככה. אתה מוזמן, יש על המונטי הול פרובלם,
הרמות על הרמות של הסברים בכל מיני מקומות. נשמע מוזר, אבל זה עובד והסימולציות מגבות את זה. וכמו ששוב, ושוב הנקודה היא שאני בא להראות, זה שכמה שקשה לנו עם ההיגיון, וכמה שקשה לנו עם הסטטיסטיקה וההסברים וכל הדברים האלה, זה קוד, זה לא קוד מסובך, ואתם יכולים לכתוב אותו לפתור בעיות בעבודה, ומריצים את זה, ומקבלים תוצאות, ואחרי זה אם נראות לכם מוזר, אתם מוזמנים גם ללכת ולבדוק, אבל הרבה פעמים הכלי זה של סימולציה, וגם סטטיסטיקאים גדולים משתמשים בסימולציות, מונטה קרלו סימוליישן, ככה זה השם המלא של זה, זה כלי ידוע, מוכר, משתמשים בו המון המון המון, הדבר היחידי שאתם צריכים להיזהר ממנו זה ההסתברויות שאתם מוכרים מתוכם, איך אתם דוגמים את הדברים, אבל מעבר לזה, זה באמת עושה את העבודה כמו שצריך. אז מי שרוצה עוד ללמוד, הרעיון להרצאה הזאת עלה מציפייה של הרצאה של ג'ייק ונדרפלס. ג'ייק ונדרפלס, מי שלא מכיר, אסטרופיזיקאי, מעורב המון בקהילה של של סיינטיפיק פייתון, ויש לו הרצאה שנקראת סטטיסטיקס פור האקר, אז הוא מראה עוד כלים חוץ מסימולציות שאפשר לעשות אותם גם כן עם פורלופ, וגם הציטוט שם של אם אתם יכולים לעשות פורלופ אתם יודעים סטטיסטיקה, מגיע משם. אם אתם רוצים לקרוא על הדבר הזה שנקרא מונטה קרלו סימוליישן, אז בוויקיפדיה יש ערך לא מעט קטן. בסליידים פה יש גם לינקים לבעיות שתיארתי, שאתם יכולים לקרוא עליהם. מעבר לזה, אם אתם רוצים לעשות סימולציות קצת יותר מסובכות, יש מערכת שקוראים לה סימפאי עם I, כי יש גם סימפאי עם Y, שזה סימבוליק פייתון, שזה לא אותו דבר, שנותנת לכם לעשות דיסקריט סימוליישן, והייתי בשתי חברות, עשינו דברים כאלה, זאת אומרת, רצינו למדל תנועה של רכבים עם הסתברויות מסוימות, אז בסימפה אתם די יכולים לעשות את זה בצורה קלה. אנחנו רצינו למדוד, מה רצינו למדוד שם? באחד מהם רצינו למדוד תנועה של רכבים וחיבור לסל טאברס, כאילו מישהו נוסע ברכבים, והיינו פשוט מסיעים מכוניות בצורה קצת רנדומלית, ורואים כל פעם, היינו מזיזים מכונית ורואים לאיזה סל טאבר מתחברת ומה עומסים וכן הלאה. יחסית פשוט, חברה אחרת שגם הייתה עליה הרצאה בפייקון, שוב פייקון, על, עשו סימולציה למוסך של רובוטים, לרובוטים, מוסך אוטומטיים, רובוטים, אז גם, הריצו סימולציות, מגיעות הזמנות, מכניסים, עושים, והזמנות נכנסות אקראית, ואתם יכולים לסמלץ ככה דברים בצורה מאוד מאוד יפה. הסימפאי, אם אתם רוצים לעלות עוד רמה מעבר לדברים יחסית פשוטים, כמו שהראיתי פה, יכולה לעשות לכם מידול לדברים יותר מעניינים, כולל shared resources ועוד דברים אחרים. דבר נוסף זה מה שרם אמר פה בהתחלה, אז אני רציתי את הכל עם PyPy. PyPy, מי שלא מכיר, זה פייתון שכתוב בפייתון, והוא הרבה פעמים הרבה יותר מהיר מפייתון. דוגמה, הסימולציה של פי רצה לי על המחשב שלי עם PyPy ב-4.8 שניות, ועם פייתון הרגיל בדקה ומשהו. את PyPy, למרות שהוא כתוב בפייתון, יש לו JIT קומפיילר, מה שלפייתון אין. זאת אומרת, יש את נמבה, אבל אתם צריכים להתאמץ, אבל הרבה פעמים של דברים שאתם רוצים להרביץ הרבה פורלופים, PyPy עושה את העבודה בצורה יפה ומידה. וזהו, הלינק פה לכל הקוד, לסליידים האלה, אתם מוזמנים לבוא, להפריך את כל התיאוריות שלי, להסביר לי למה אני טועה, לכתוב עליי כתובות נאצה. בשמחה, אני מזהיר אתכם שדיברתי עם בקיאים יותר ממני בסטטיסטיקה לפני שהצגתי את זה פה, אז אני מניח שהקוד נכון. שאלות? אתה תפרסם אחרי זה את המצגת הזו? המצגת הזאת היא גם נמצאת שם בלינק. אני אשים את הלינק עכשיו בצ'אט, אוקיי. אבל המצגת שם ואני אשים אותה. למה למה, אני אשים את הלינק למצגת לא בצ'אט, אלא בדף של המיטאפ. ואני אחרי כל מיטאפ שולח את הלינקים של כל ההרצאות. בדיוק. כל פעם. מצוין, תודה. אז זה יהיה שם. סבבה. כן, תודה רבה מיקי. בכיף. יפה, ממש מעניין, תודה. גבור... שולח את זה ברשימת דיבור, אם יש כאלה שלא רשומים. תראה, אני שולח את זה ברשימת דיבור.